אבל אתה יודע, אתה כאילו, אם היא הייתה רווקה, הייתה תוקף. אין סיכוי. הוא ניסה כל הזמן. מה? מתי? קודם כל, ברוכים הבאים לישראל בידור, לסט שלנו של הקליפ שחקנית. טוב, אז מאיפה אתה וגל כבר מכירים? אז ככה, אני וגל הכרנו לפני 4 שנים בערך, חגגה יום הולדת 16. היא כבר הייתה מפורסמת, הבנים והבנות, עניינים, ואני כזה הייתי, רציתי להתפרסם, בוא נגיד ככה, הגעתי ליום הולדת שלה, דרך חברים משותפים, בלי הזמנה. אמרת, אני אצא איתה, אולי ככה אני אתפרסם. לא, הגעתי בלי הזמנה, בסוף יצאתי עם חברה שלה, לא משנה מי זאת. מי זאת? נו, את מכירה אותה. מי? קוראים לטיילור, סבבה. שם הכרתם ביומלד של גל? נכון, הייתה. אלם. מה, היה איזה משהו? כי היה שמועות שהייתם ביחד. בין לי ובין גל? אולי פעם בעבר רחוק. מה, יזיזות, חברות? תשאלו אותה, איפה היא, גל? אנחנו דיברנו על איך הכרתם. הוא הגיע ליומלד שלי בהזמנה, ואז הוא נהיה בת זוג של החברה הכי טובה שלי, ואז דיברנו 3 שנים, ואז השלמנו, והיום הכל בגוד וייב. שהם נפרדו, השלמתם? לא. אז היה טיפה לפני קצת. הוא מספר לי שהייתם ביחד תקופה פעם. איזה היא אמרה. לא, יצא לנו איזה שבועיים, ולא צריך להתגאות בזה. למה זה לא עבד? כי בן היה ילד קקה. הוא עושה. שיחק בני... מה, נכון? גדבו, היה כזה שחקן כזה. אם אני הייתי יוצא עם גל, תקשיבי טוב, אני הייתי משתגע. אני הייתי נכנס לבית משוגעים, חד משמעית. טוב, אבל אתה יודע, אתה כאילו, אם היא הייתה רווקה, הייתה תוקף. הוא ניסה כל הזמן. מה? מתי? כאילו, זה דברים שהיו לפני 4 שנים, אני חושבת ששנינו התבגרנו. אבל האמת, אני חייבת לציין. פה, וזה מהמם. לגמרי. טוב, אז באמת, בואו נדבר באמת על הזוגיות שלכם בקליפ. מה הולך שם? אני וגל שותפים שפורצים לתוך מתקן סודי בסין. שם בעצם מייצרים את הנגיף. אנחנו לא אומרים קורונה כדי לשמור על זה, לא תקופתי. שם מייצרים את הנגיף. תקופתי, כאילו בעוד 100 שנה, יצירת אומנות מפי בן זיני וגל גברם. לגמרי, יצירת אומנות. בסוף היא בוגדת בי, מאור אדרי המפעיל, זה שבעצם אומר לנו מה לעשות. שמבעיל אותי כל הסצילום. מסוק, אופנועים, לייזר, מה אין בקליפ הזה? מה לא עברנו? האמת שקליפ מטורף. בן זיני הפקות השקיעו פה מלא כסף. בן זיני הפקות בעם. טוב, ראיתי שאתה ככה נפגש הרבה עם החברה הכי טובה שלה. מי, נויה? כן. חברים, היינו חברים כל הזמן הקשר שלי עם טיילו. כן, אבל זה נראה כאילו קשר מאוד קרוב, וכאילו, אתה יודע, אין כבר פחות חברות, זה לא קצת מוזר? אני לא יודע מה קורה ביניהן, היא לא משתפת אותי יותר מדי, אבל לי מאוד כיף להיות בחברת נויה, כיף לי איתה, היא אחלה של ילדה, הכרתי אותה עוד לפני שהכרתי טלו, יש בינינו אחלה כימיה, אין לנו שום דבר רומנטי או זוגי, וזהו, וכשיהיה אז נעדכן. בן, אני הייתי אומרת לך מה הבן היה רוצה שישאלו אותו. מה הוא היה רוצה שישאלו אותו? כמה עלה לך ההפקה הזאת? זה מה שהיה רוצה שתשאלו. כמה את עלית לו? לא. לא, האמת היא שהוא באמת השקיע פה, אתם לא מבינים אפילו כמה בן הזה היה. כאילו באמת, אני חושבת שאני ומאור מקבלים פה, אנחנו עושים את הצחוקים אחרי קלעים, אבל בנו כאילו בקונטרול כזה, ואני ומאור עסוקים לעשות שטויות. שחקנית, תזמיני לימונית. לא, זה פשוט, לא, בואי, גם היום... מה נשמע? לא, אתה תרדוף אותי עם הרמקול הזה כל החיים. איך היה להכיר את המשפחה שלו? אוי, הם מושלמים, הם מושלמים. מה חמותך אמרה לה? אוי, פיפי, פדיחה, לא, את מה לי כבר ראיתי ממש 3 ימים אחרי שצאתי מהבית, היה לי מאוד חשוב איך לפגוש אותה, באמת הלכתי עם בקבוק יין, כי אני בחורה קלאסית. אני בחורה איכותית, אני באה להורים, אני מאלפת. אז נורא התרגשתי ומהפדיחה ומבוכה שאני בתוך הבית שלו, יצא לי כזה, אני הקלה נעים מאוד, כזה פדיחות של החיים. איך הם הגיבו? הם מאוד אוהבים אותי, שזה היה לי מאוד חשוב. ומלי קיבלו אותי בזרועות פתוחות ועצפה אותי, והחברים שלו וכולם. מה דיברתם? וואו, על מה לא? דיברת על תקרית הקרח? כן. כן, דבר ראשון, הכנסתי לוקח התחתונים. חברים, לא סתם לחפתי עליהם התחתונים, הכל בסדר. זה רחפתי אותי. הקרח. זה הקרח, עשיתי את זה גם לאורן בחולצה ולבנות, כאילו זה צחוקים שלנו של הבית שקוראים הרבה. טוב, בואי נדבר באמת על זה שאת משתתפת בקליפ של בן זיני. בכל זאת, יצאת להגנתה עכשיו עם כל הסיפור של הנידה, מתי והיחסים ביניכן. לא יצא, הפעם האחרונה שאני סימסתי לה הייתה באמת שהם נפרדו, שלחתי לה הודעה. היא ענתה לה? לא, בקליפ הזה לא תהיה נשיקה ואנחנו לא צמודים. חשוב לי שכשהיא תראה את הקליפ, כי אני יודעת שהיא תראה, שהיא תדע שלא עשיתי לה שום דבר בכוונה תחילה, והייתה אמורה להיות איזושהי סצנת נשיקה, והחלטנו שלא, שמשנים את זה קצת. יש סיכוי שתהיו חברות שוב? אני מקווה, הכל יכול להיות. אני אוהבת אותה, לא הפסקתי לאהוב אותה, כמו שלא הפסקתי לאהוב את קרין, וכמו שלא הפסקתי לאהוב עוד הרבה אנשים שעשו לי דברים רעים בחיים, הכל בסדר. אז טוב, באמת, גל גברם, יש ביניכם הרבה דברים משותפים. נגיד, שניכם אובססיביים לאקסים. לא, אני לא אובססיבי. השיר הזה הוא ממש לא על טיילור, וזה שחודש, חודשיים אחרי פרידה הוצאתי שיר שקשור לפרידה, לגיטימי בעיניי. מצאת לך מישהו מוכר, זה לא נכתב עליה, זה לא נכתב עליהם, זה נכתב על מישהו אחר לגמרי, מישהי אחרת לגמרי. אין שום קשר, סבבה? אולי זה על גל. אולי זה על גל. היא קשה לפיצוח, קשה, באמת. אבל היא מדהימה, ואני חושב שחברים, יש לו פוטנציאל להיות חברים הכי טובים בעולם, בכל החיים. מדהים. יאללה, סטיו. חברים, אתה יודע מה אומרים. במיטה, ביי.